מנוליס הוא שם חיבה לשם העברי אמנואל, אמנואל ביוונית. הוא התחיל את הקריירה שלו, אם אפשר להגיד, של השירה, אם אפשר להגיד את זה כך, כחזן בכנסייה היוונית אורתודוקסית בכפר הולדתו, ואחר מכן הוא עבר לסלוניקי והתחיל לשיר במועדונים וטברנות. לאורך הקריירה הארוכה שלו, כ-45 שנה, הוא נעשה לאחד הזמרים הגדולים של מוזיקה יוונית העממית, מה שקוראים תולעיקות רבודי. מנוליס שיתף פעולה עם יוצרים הגדולים של התקופה שלו, כמו מיקיס תיאודורקיס, מנוס חג'ירקיס, וסיליס סיצניס. הוא שר יחד עם מריה פרנדורי, דימיטרה גלני, ויקי מוסקוליו, קוסטס מקדונס, וזמרים ידועים רבים אחרים. מנוליס מיטיאס נסע לארצות רבות בעולם, הופיע לפני הקהילות היווניות באותן ארצות, והופיע באולמות כמו קרנגי הול, לינקולן סנטר, טאון הול וברויאל תיאטר. זהו ההופעה הראשונה שלו פה בארץ, ואני מקווה לא אחרונה. תודה ותהנו מההופעה.